ויהיה אחד הדברים האלה ואלוהים ניסה אברהם ויאמר אליו אברהם ויאמר הנני ויאמר כהנה בנך בנך יחידיך אשר אהבת את יצחק ולך לך על הארץ המביאה ועלהו שם לעולם על אחד הערים אשר אמר אליה והסכם אברהם בבוקר ויכבש את חמורו ויקח את שני נעריו איתו ואת יצחק ויבקע את צאלה ויקום וילך אל המקום אשר אמרו לו אלוהים ביום השלישי ויסב אברהם עיניו ויראה את המקום מרחוק ויאמר אברהם אל נעריו שובו לכם פה ומלחמו ואני והנער נלך עד כה ונשתבע ונשוב אליכם ויקח אברהם את צאלה וישים על יצחק בנו ויקח בידו את האש ואת המכחולת ויאכלו שניהם יחדיו ויאמר יצחק אל אברהם ויאמר יצחק לאברהם אבי ויאמר הנני בני אמר הנה השם אשר עשה לעולם ויאמר אברהם אלוהים יראה לו נשאל אלוהים וילכו שניהם יחדיו ויבואו אל המקום אשר אמר לו אלוהים ויראה שם אברהם את המזבח ויערך את העצים וילכוד את יצחק בנו וישב על המזבח למעל העצים וישלח אברהם את ידו ויקח את המכחולת לשחוט את בנו ויקרא אליו מלאך אדוני מן השמיים ויאמר אברהם ויאמר הנני ויאמר אל תשלח אליך לנהר ואל תעש לו נאמר כי אתה ידעתי כי יראה אלוהים אתה ולא חשבתי את בנך את יחידיך ממני וישא אברהם את עיניו ועין אחד בשמחה בקרבנו וילך אברהם ויקח את עין ואליהו לעלת תחת בנו ויקרא אברהם שם המקום ההוא אדוני יראה אשר לומר היום בהר אדוני יראה ויקרא מלאך אדוני אל אברהם שנית מן השמיים ויאמר בי נשבעתי נאום אדוני כי יען אשר עשית את הדבר הזה ולא חשכת את יחדיך כי תברך אברכך והרבה זרעך ככוכבי השמיים וככל אשר על שפת הים וירש זרעך את שר אביו והתברכו בזרעך כל גויי הארץ עקב אשר שמעת בקולי וישב אברהם את נעריו וילכו יחדיו אל באר שבע וישב אברהם בבאר שבע. ריבונו של עולם, כמו שחבשת אברהם אבינו את רחמיו לעשות רצונך ולב שלם, כן תקדשו רחמיך על כעשיך ויגלו רחמיך על מורדותיך ויתנהג עמנו אדוני אלוהינו במידת החסד ובמידת הרחמים ותיכנס לנו לפנים בשורת אביב ובטובך ולא נשב אחרון אביך מעמך ומערך מארצך ומכולם לנו אדוני אלוהינו על הדבר שהבטחת לנו בתורתך על ידי משה עבדיך כאמור זכיתי על ברית יעקב ועל יצחק ועל ברית אברהם אזכור בארץ אזכור מרבה וגם זאת באותה בארץ הולדים לא נעשתי ולא בעלתי לקרותה לעפר ברית אתם כי הוא אדוני אלוהים וזכרתי להם ברית ראשונים אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים לעיני הגויים להיות להם לאלוהים אני ונאמר בשער אדוני אליך את שבועתך ורחמיך וישב קבוצך מכל העמים אשר חפצך אדוני אלוהיך שם אם יהיה נכדיך בקצה השמיים משם קבוצך אדוני אלוהיך משם לקחך ויגידך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך וירשת בידיך
מאבותיך ונאמר על ידי נביאיך אדוני חננו לך קיווינו היה זרע ובקנה אף ישועתנו בעת צרה ונאמר בעת צרה היא ליעקב וממנה יושב ונאמר בכל צרותינו מלך מפניו ושיהיה בעבר במלכתנו ובגררה ונגרם ונשא כל ימי עולם ונאמר מי יהיה כמוך נשא עמו ועבור על פשע ולשאולים וחלות על החזיק לעד עבור כי חפץ חסד וישר רחמיך יכבש אבותינו ותשליך במצולות ים כל חטאותיו תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם אשר נשבעת על אבותינו בימי קדם ונאמר באבותיהם על הארץ קודשו ושפכים בבין תפילתי עולתה ומכרם הרצון מזבחי כי ביתי תפילה יקרא לכל העמים. אלו דברים שאין להם שיעור הפעם ובחור והם גמילות חסדים ותלמוד תורה. אלו דברים שאדם עשה אותם ואוכל מפירותיהם בעולם הזה ויקרב כרמת לו לעולם הבא ואלו הם כבוד אין להם גמילות חסדים לביקור חולים להכנסת אורחים והשכמת בית הכנסת ואהבה שלום בין אדם חברו ובין איש לאשתו ותלמוד תורה. לעולם יהיה אדוני ירא שמיים בסתר כבלו ומודה על אמת ודבר מת בלבנון ומשקים ביום הריבון לעולמים ואדוני אדונים לא על צדקתו אנחנו פעילים תחנוני לפניך כי אמר רחמיך הרבים ואדוני שמע אדוני לך אדוני הקשיבה ועשה לאחר למענך אליי כי שמע נקרא עליך ימינך ועל עמך מה אנחנו מה חיינו מה חסדנו מה צדקתנו מה כוחנו מה גבורתנו מה נאמר לפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו הלא רק גיבורים כלים לפניך ואנשי השם ולא היו לחכמים ובני מדע ונבונים כבלי השכל כי כל מעשינו טעו בימי חיינו אבל לפניך ומותר אדם מן הבהמה אין כי כל הרבים לבד הנשמה טהורה שהיא עתידה ולתת דין וחשבון לפני כיסא כבודו וכל הדברים כי אין נגדך שנאמר אין פועל כאמר ודלג משחק באוזניים ושבוע אין קדה ליפול אבל אנחנו נבחר בני בתיך בני אברהם נשבעת לו בהר המוריה זרע יצחק עקדיך שנעקד על גבי המזבח עדת יעקב בנך וחרוך שאהבתך שאהבת אותנו ושמחת בו קריאת שמו ישראל וישרו. לפניך אנחנו חייבים להודות לך ולשבח ולהתפאר לאומם ולתת שיר שבח והודיה בשמך ולא חייבים אנחנו לומר לפניך שירה בכל יום. אשרינו מה הטוב חלקנו ומה נעים בעולנו ומה יפה מאוד לשרותנו אשרינו שאנחנו משכימים ומאמצים בבית כנסיות ובעלותינו דרשות ומייחדים שמך בכל יום תמיד אומרים פעמיים בעבר. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד אתה הוא אחד קודם שבראת העולם ואתה הוא אחד לאחר שבראת את העולם אתה הוא אל בעולם הזה ואתה הוא אל בעולם הבא והוא ושנתת לנו את קודש שמך בעולמים על מקדשי שמך וישועתך מלכנו תרום ואתה קראנו ותושיען וקרוב למען שמך ברוך קדש שמו ברבים. אתה הוא אדוני אלוהים בשמיים מעל ועל הארץ פתח בשמיים בשמיים האלוהים והתחתונים אתה הוא ראשון ואתה הוא האחרון ובלבדיך אין אלוהים קבץ נפצות כאביך מארבע כנפות הארץ וקורא בעידו כל באי עולם כי אתה הוא אלוהים לבדך לכל מלכות הארץ אתה עשית את השמיים ואת הארץ את העין ואת כל אשר בא ומי בכל עשה יריך ואלוהים ובתחתונים שאומר לך מה תעשה ומה תפעל אבינו שבשמיים חי וקיים נשא עמנו חסד בעבור כבוד בשמך הגדול הגיבור והנורא שנקרא עלינו וקיים לנו אדוני אלוהינו את הדבר שהבטחת על ידי צפנך חוזר כאמור בעת ההיא הביא אתכם ובעת קפצי אתכם כי ייתן אתכם לשם תהילה בכל הארץ בשובי את שבותכם לעיניכם. וידבר אדוני אל משה ותאמר צו בין בני ישראל אמרת אליהם עד קרבנו לחמי לאישה ריח נחתית תשמרו להקריב לי בנאודון אמרת להם זה האישה אשר תקריבו לאדוני כבשים בני שנה תמימה שנים ליום ילד תמיד את הכבש אחד תעשה בבוקר ואת הכבש השני תעשה בין הערבים והסירת העיפה סלת למתחה בלולה בשמן קטיף רביעה בעין עלת תמיד עשייה בהר סיני נבח אחד אישה לאדוני ונסחו רביעת העין לכבס את האחד בקודש של נסח סחור לאדוני ואת הכבש השני תעשה בין הערבים כמתחת הבוקר וכנסו תעשה אישה וריח נכח לאדוני. אתה הוא אדוני אלוהינו שהקטירו אבותינו לפניך את קטורת השמים בזמן שבית המקדש קיים כאשר צפית אותם על ידי משה נביאך וכתוב בתורתך ויאמר אדוני אל משה קח לך סמים לטוב ששלחת והחלפת סמים בלבנה זכר בית בבית יהיה ועשית אותם
כתורת רקח מעשה רוקח במלוא טהור קודש ושחקת ממנה הדר ונתת ממנה לפני העבודת באוהל מועד אשר קיבל לך שם הקדוש קודשים תהיה לכם ונאמר והקטיר עליו ואהרון כתורת צמאים בבוקר ואת הכתורת יקטירנה ובעולת האהרון את הנרות בין הערבים יקטירנה כתורת צמאים לפני אדוני לדרככם. תנו רבנן פתאום הכתורת כיצד 368 מינים היו בה 365 כמניין ימות החמה מנה בכל יום מחציתו בבוקר ומחציתו בערב ושלושה מינים וקרים שבהם מכינים כהן גדול ונוטל מהם מלוא חופנה ביום הכיפורים מחזירה למשתשת בערב יום הכיפורים כדי לקיים מצוות דקה מן הדקה ואחר העשור סמנים היו בה ואלה הם הצבי והציפורן והחלבנה ועלבונה משקל 70 מנה ופציעה בשבילת מרד ובאורחם משקל 16 מנה וקשר שנים אשר תלופה 3 קילוגרם תעשה בורית כרשינה 9 קרבים יין כרפיסים שעיר תלת וקביל תלתה ואם לא מצא יין כרפיסים מבית חמה חזר עתיק מלח סוכני רבע ועולה השם כלשהו רבי נתן הבבלי אומר אף טיפת הירדן כלשהי אם נתן בה דבר שסולם וחסר אחד מכל סימניה חייב איתה. רבן שמעון בן גמליאל אומר הצרי אינו אלא שרף הנוטף ויצא הכתף בלול כרשינה למה היא באה כדי לשפוט בה את הציפורן כדי שתהיה נע יין כרפיסי למה הוא בא כדי לשרות בו את הציפורית כדי שתהיה רזה ולא מרגליים לפי לה אלא שהם מכניסים מרגלים בפקדש לפני הכמות. תניא רבי נתן אומר כשהוא שוחט אומר הדק היטב חדק מפני שהכל יפה ובשמיים פתמה להחצית קשרה לשליש ולהרביע לא שמענו אמר רבי יהודה זה הכלל כדמתה קשר לחצאית בין חיסר אחת מכל סימניה חייב מיתה. תניא בר כפרה אחת של 60 או 70 שנה הייתה באה של 70 חצאים ועוד תניא בר כפרה אילו היה נותן בה כרוטף של דבש אין אדם יכול לעמוד בפני מיכה ולמה אין מערבים בה דבש מפני שהתורה אמרה כי כל זכר דבש שלו תקטימו ממנו אישה לאדוני אדוני צבאות עמנו ושגב לנו אלוהי יעקב סלע אדוני צבאות אשר ידם בטח בוטח בך אדוני יושיע המלך יעננו ביום קורנו וארבה לאדוני מלכת יהודה בירושלים כמי עולם נשארו כדמוניות אביי מסדר סדר המערכה נשמע את נקרא ויקרא ואהבה שהוא מערכה גדולה קודמת למערכה שנייה של קטורת ומערכה שנייה של קטורת קודמת לסידור שני גזירי עצים לסידור שני גזירי עצים קודם לדישון מזבח הפנימי ודישון 5 נרות והטבת 5 נרות קודמת לדם התמיד קודם להטבת 2 נרות והטבת 2 נרות קודמת לקטורת ולקטורת לעברים ואיברים למנחה ומנחה להפתין לחביתין וחביתין לנסיכים ונסיכים למוספין ומוספין ובזכים ובזכים קודמים ותמיד של בין הערבים שנאמר וערך עליה העלה והקטים עליך עליה השלמי עליה השלם כל הקורבנות כולם עלה בכוח גדולה תבינך צרבה אלוהינת עמך סגרנו תרנו נורא איי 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 נגיד בקדושי ייחודך כבבת שומרך ברכם טהרם רחמי צדקתך תמיד גבלם קדוש ברוב טובך ואהבתך יחיד גאה לעמך פנה זוכה קדוש
קדושתך. צוותנו קבל ושמע צעקתנו, יודע אתה לומר. לה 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 ציוותנו להקריב קורבן התמיד במאודו ולהיות כהנים באבותיהם ולוויים בדוכנם וישראל בעמודם ואתה באבותינו חרב בית המקדש ובטל התמיד ואין לנו לא כהן באבותינו ולא לוי בדוכניו ולא ישראל במעמדו ואתה אמרת ונמשלה ברים שפטנו לכן יהיה רצון לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו שיהיה שיח שפתנו חשוב ומקובל ומרצה לפניך כאילו הקרבנו קורבן התמיד במועדו פרים שפתנו ונאמר ושחט אותו על ירי המזבח צפונה לפני אדוני וזרקו בני אהרון הכהנים את דמו על המזבח סביב ונאמר זאת התורה לעולם ולמלאכה ולחטאת ולאישה ולמנועים במקומו כהלכתו. איזה מקומה של צלחים קודשי קדשים לא בצפון פרסאים של יום הכיפורים שאתה מצפון מכבוד המים כישראל בצפון ודמת עוד הזייל בין העבדים ועל הפרוכת והמזבח הזהב מתנה אחת מהם מעקב את שירי אדוני יספר על היסוד המערבי של מזבח החיצון ולא נתן לו עקב פרים ונצרפים ונצרפים שדתם בצפון וקיבול דמן בכלי שרם בצפון ודמן תורם לזייל הפרוכת והמזבח הזהב מתנה אחת מהם מעקב את שירי אדם היה דובר היסוד המערבי של מזבח החיצון אם לא נתן לו עקב ואילו ואילו צרפים ואת הדשן עטות הציבור היחיד ונחותות הציבור ציירי ראשי חודשים של מעדות שילתם הצפון וקיבול דמה וכי ישרת בצפון ודמן תרונו 400 עונות על 4 כנות כיצד עלה בכבש ועלה לסובב ועלו לקן דרומית מזרחית מזרחית צפונית דרומית מערבית מערבית דרומית שערי אדם הסופר האמצעות הדרומים מאכלים להפנים מן השקלאים משחק כהונה בכל מאכל ליום ולילה חצות העולה כל קושים של תם צפון וקיבול דמת לישראל הצפון ודמת על 2 מתנות שם 4 תאונה הפשט וניתוח וחליל אישים חושבים ציבור בשמות אלו אין השמות השם גזלו השם מילו השם נשמח אלפה השם נזיר השם מצורע השם תלוי שתם צפון וקיבול דמת בכלי שרת בצפון דמת תאונה שם מתנות שם 4 ונחלים בפנים אל הכלאים שחקונה עמד בכל מאכל ליום ולילה עד חצות התורה באה להזיק קדושים כאלה שחוטן בכל מקום בעזרה ודמן טעון 2 מתנות שאין 4 ונחלים בכל העיר וכל אדם בכל מאכל ליום ולילה עד חצות אמורה מהם כיוצא בהם אלא שאמורם נאכל לכהנים ולנשיהם ולבניהם ולעבודותיהם שמים קודשים קלים שחיתיהם בכל מקום בעזרה ודמותו הן 2 מתנות שהן 4 ונאכלים בכל העיר לכל אדם בכל מאכל ל2 ימים ולילה אחד אמורה בהם כיוצא בהם אלא שאמורים לאכל לכהנים לשניהם ולבניהם ולעבודותיהם בכל המעשה בפסח קדושים כלים שחיתיהם בכל מקום בעזרה ודמות טעון מתנה אחת ובלבד שיתן כנגד היסוד שינה והחילתן הבחור נאכל לכהנים ולמעשה לכל האדם ונאכלים בכל העיר ובכל מאכל ל2 ימים בלילה אחד הפסח אינו נאכל אלא בלילה ואינו נאכל אלא עד חצות ואינו נאכל אלא למיוניו ואינו נאכל אלא צלי וישמעאל אומר שעשו לדעת תורה נדרשת בהם מקל וחומר גזרה שווה מבינניו כתוב אחד ובינניו 2 כתובים וכלל ופרט ופרט וכלל כלל ופרט וכלל יתדן אלא כן הפרט מכלל שצריך לפרט ומפרט שצריך לכלל כל דבר שהוא בכלל יצא מן הכלל ילמד לא ללמד על עצמו יצא אלא ללמד על הכלל כולו יצא כל דבר שהיה בכלל יצא את אותו אחרי שוטין לא ויצא אלא כברו לחמיר כל דבר שהיה בכלל יצא את אותו אחרי שלא כנענו יצא להקל ולחמיר כל דבר שהוא בכלל יצא במראה חדש אתה יכול לעשות בכלל לא עד שחזיר לכלל לא בפירוט דבר על המדינה לא דבר על מסופו וכן 2 כתובים מחשיב זה היטב עד שיבוא כתוב ששיב יחיה ביניהם יהי רסוף מלאכת מלאכת נותנו שיהי ביניהם את המקדש ממך ימינו ותחי בתורתיו שם נפך בירה כי מעולם מורשנים קדמוניות מזמור לדוד
שבע. כן. הודו לאדוני קראו בשמו הודיעו בעמים עלילותיו. ואני בחסדך בטחתי, יגלה לבי בישועתך, אשרי אדוני גמל עליי. מזמור שיר הנוחת הבית לדוד. למען יזרח הכבוד ועל אדום אדוני אלוהי לעולם עודך. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ואמר כל העם אמן הללויה, כל הנשמתי עליה הללויה, ברוך שם הוויה העולם. ברוך אתה אדוני מלך העולם, מלך מהולל בתשבחות, מזמור לתודה. בו שער בתורה, חצותו בתהילה, הדור לאדוני לחוש שמו, כי טוב אדוני עולם חזור, והדור בדור אמונתו, וכבוד אדוני לעולם.
ולא ישחית והרבה להשיב עכו ולא יהיה כל חכמתו אדוני ישיע המלך יעננו ביום קוראנו אשכו ישווה ביתך תהילת אדוני יברך כל בשר שם קודשה לעולם ועד ואנחנו מברכיה מעתה ועד עולם הללויה הללויה לי נפשי את אדוני מלוך אדוני לא הולך ציון לדור ודור הללויה הללויה כי טוב זמרה אלוהינו מגיד דבר ליעקב חוקיו ומשפטיו לישראל לא עשה כן לכל גוי משפטים ולא ידום הללויה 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 את אדוני מן השמיים ויברך דוד אתה הוא אדוני אלינו אשר בחרת באברהם והוציאתו מארץ כשדיים ושמת שמו באברהם ורצת את לבבו נאמן לפניך וחרבות עם אברהם והים בקע לפניך ויעברו בתוך הים ביבשה ואת רודפיהם השלכת במצולות כמו אבן במים עזים והשיע אדוני ביום ההוא והיה ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים ויראו את אדוני ויאמינו באדוני ומשה עבדו אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני ביום ולומר השירה לאדוני כי גאו והסוס יבוא רמה ויעם עזי וזמדיה ויהי ישועה סביבי ונדעו אלוהי ויאמרו אדוני שמלחמה אדוני שמו כבודו שמו בחנו ירב הים ויפרש הלישה טובו וירסוף ואומות שתסם ירצות ונקרא אדוני לדבר בכוח ונקרא אדוני כרצויה וברוב גאונך תהרוס קיימך תשלח עונך יאכל מכוחה שברוח אפיך נערמו מים ניצלו כמו נגזלים כפו תומות בלב ים אמר אויב ארדוף עשי לחלק שלל אם להם לא נפשי יריק חרבי דורשמו ידי נשבת ברוחך כי שמו יד צללו כעופר
עם אדוני, מי כמוך נהדר בקודש נורא, תהילות עושה פלא נתית ימינך, תבלעם מואב, נחית בחוזדך, המזוג אל תנעלת בעוזדך, נווה קודשך שמוע עמים יבזו חילך אז יושבי תל אשר אז נבהלו אלופי אדום אלי מואב יוחזי מורד נמבו כל יושבי כנען תיפול עליהם למטה ופחד יגדול תוכך יגמוך יבוא עמך אדוני יעזור במזוג קנית נביאנו תתאמו בעם נחלת כמחון לשבטך אל אדוני מקדש אדוני כוננו ידיך אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני ימלוך לעולם ועד וישב אדוני אליהם את מי הים לבני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים כי לאדוני המלוכה ומושל בגויים ועלו נשים בארץ ציון לשפוט את הארץ והייתה לאדוני המלוכה והיה אדוני למלך על כל הארץ ואמרו יהיה אדוני אחד ושמו אחד ישתבח שמך לעד מלכנו. Все? Нет? А где вы хотите? Назад? Она чувствует. Бизнесмены крутые. אתה לא חייב даже псук делать делать. Просто можешь сказать шма, все, и закрой. Понял, да? מתנות ידיך, שמרה והצילה שנה זו מכל דבר רע, מכל מיני משחית, ומכל מיני פורענות, ועשה לעטיפה טובה והחלות שלום, חוס ורחם עליהם ועל כל טובותיו ונפלאותיהם וברכה בין תשמע רצון, ברכה ונדבר ותהיה חיתה חיים בסבב ושלום כשנים הטוב לברכה, כי אל טוב נותנים אותם וברך השנים, ברוך אתה אדוני, וברך השנים, וגם בשופר גדול וחלטנו וסנס לקבץ כאן נותן מקבצנו יחד נערב מארבעת עמקות הארץ, לארצנו ברוך אתה אדוני, וקבץ מתקעמו ישראל, ושיר השופטנו כבו של המעצם כיבה
בכל הזמין כרגע ובכל הולך ובכל צלך מהרה יתנתו מלכות הראשונה מהרה תעקר אותי שבר תכניע במהרה בימינו ברוך אתה אדוני שובר עולים ומכניע זדים על הצדיקים ועל החסידים ועד שבת עמך בית ישראל ועד זקנים ועל פליטת בית הסופן ועל גרי הצדק ועלינו לעמו נחם אחד עולנו ותן שכר טוב לכל בו תמשוך באמת ושמחה כן עמם לעולם לא נבוש כי בך בטח נאמר חסדך גדול באמת נשענו ברוך אתה אדוני שנפתח לצדיקים ושכל נפתח שמיים נראה כאשר דיברת בכיסא דוד עבדך מהרה בתקופת אחים בני אותה בניה לעולם במהרה בימינו ברוך אתה אדוני בני ירושלים תצמח דוד עבדך מהרה תצמח כאן טוב משועתך גילו שטח כיוונו מצפינו כל היום ברוך אתה אדוני מצמיח כן ישועה לא כונן אדוני עליו רחם אנחנו ורחם עלינו קבלו רחמים ורצון את תפילתנו כי אל שומע תפילות חנונים אתה ולפניך מלכנו כמה תשיב לפנינו מעננו ושמע תפילתנו כי אתה שומע תפילת כל פה ברוך אתה אדוני שומע תפילה בצד אלינו בעמך ישראל תפילתם של ואף שבע עבודה לדברתך ואיש ישראל ותפילתם מהרה באהבה תקבל לרצון ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך ואתה ברחמך רבים תקפץ בנו ותחזינה עינינו בשמך לציון ברחמים ברוך אתה אדוני שנתו לציון יודעים אנחנו שטוב אדוני ולא אהבתנו עולם בעת צורנו צוחיים מודיענו שאתה הוא לדור הדור נודה לך ומצפר תולדך לחיים ומסורים מידיך והמפותנו הפודות לך אני סקר שבכל יום עמנו בעד לפלאותיך ותבורך שבכל עת ערב בוקר רצה לנו טוב כי לא תארוך המחם כי לא טוב חסדך כי בעולם קיווינו לך ועל כולנו ברכו תמנו תסבך תמיד שבחרתי לעולם לכל הכלים וחסלה ואלו ברכות שלך גדול באמת לעולם כי טוב אלו שאתם ועזרתם ניסה לאל טוב ברוך אתה אדוני הטוב שמך ולך נעלה להודות אמן כהנים בשלום. ישם אמה כל גויים אדוני כל גויים אדוני אדוני אדוננו אמרתי שמך בכל הארץ יתגדל ויתקדש שמי רבה קרותם נחמר חוטא ועצמך פה כנראה קרב ושיחם בך יכולנו להתחיים בכל בית ישראל בעגלה ובזמן קרב ועמו אמן ברח וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתהלך ויתהלל ויתהלל שמת קדושה בריחו ואלה מכל מלאכתה ושירתה ותשבחתה ונחמתה דעה מירן בעלמה ויאמרו אמן
גדלו לאדוני לא תורה שלכם, בלי אדוני, גדלו לאדוני, תירוד מאוד מה שמו ירדה. אתה רוצה שאני אשכיב אותו? ככה? אתה עולה. יעמוד, מה שם? שמואל בן יעקב הכהן. ברוך הוא את אדוני המבורך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים נתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. וידבר אדוני אל משה אחרי מות שנים מאהרון וקורתם לפני אדוני וימותו. ויאמר אדוני אל משה דבר אל אהרון אחיך ואל יבוא בכל עת אל הקודש מבית לפרוכת אל פני הכפורת אשר לאהרון ולא ימות כי בענן יראה על הכפורת בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפר בן בקר לחטאת גיא לעולה כתונת בת קודש ילבש מכנס לבן יהיו על בשרו ובבני בת יחגו ומצנפת בד יצנוף דגלי קודש ורחץ במים את בשרו ולבשם ומת הדת בבני ישראל ייקח שנסיר עזים לחטאת והאיל אחד לעולה והקריב אהרון את פר חטאת אשר לו וכיפר בעדו ובעד ביתו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורה ברוך אתה אדוני נותן התורה. הסוכריות בסוף, אחרי שהבר מצווה התחילה, בסוף, חכו קצת. יעמוד לוי. יעמוד. מה השם? יונה בן אברהם הלוי. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד.
מסירים גורלות, גורל אחד לאדוני וגורל אחד לעזאזל. והקריב אהרון את השעיר אשר עלה עליו לגורל אדוני, ועשהו חטאת והשעיר אשר עלה עליו הגורל לעזאזל. יום החי לפני אדוני לכפר עליו, לשלח אותו לעזאזל המדבר. והקריב אהרון את בחטאת אשר לו, וכיפר בעדו ובעד ביתו, ושחט את בחטאת אשר לו. ברוך אתה אדוני אלינו מלך עדין ג'ומעה, עדין ג'ומעה. תורת אמת וחיי העולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמוד חתן הבר מצווה אריאל בן רחמים שלישי, ישמח חתני ויתעלם עונה, יישא ברחם את אדוני. ישמח חתני ויתעלם עונה, יישא ברחם את בקריאה בתורה להיות בשקט, הקול שלו לא כל כך חזק, אז תשתדל להיות בשקט ולשמוע אותו וליהנות מהקריאה שלו. אז מאוד מבקש להיות בדממה. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יש מעל המזבח מלפני אדוני ומלוך אופניו כתורת צמיד דקה, והביא מבית לפרוכת ונתן את הקטורת על האש לפני אדוני, וכיסה ענן הקטורת את הכפורת אשר על העדות ולא ימות, ולקח מדם הפר ויזהר באצבעו על פני הכפורת כתבה, ולפני הכפורת יזב 7 פעמים מן הדם באצבעו, ושחט את החטאת אשר לה, והביא את דמו מבית לפרוכת ועשה את דמו כאשר עשה לדם הפר, והיזה אותו על הכפורת ולפני הכפורת, וכיפר על הקודש מטומאות בני ישראל ומפשעיהם וכל חטאותם, וכן יעשה לאוהל מועד השוכן איתם בתוך טומאותיו. וכל אדם לא יהיה באוהל מועד בבואו לכפר בקודש עד צאתו, וכיפר בעדו ובעד ביתו ובעד כל קהל ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. עכשיו סוכריות, בבקשה. עכשיו נזרוק.
Hashem, Tanu, Hashem, Tanu, Bereino. Amen. Daniel, Ilusha, Rachel, Hashem, Tanu, Bereino. גברים, גבר. גבר. סגור, עם כל ה... יש לך נמצא פה תהילה השיר ליופי. שדלת תחונות יודע, ושמים מעשיה. מכן פה בכל אשרי ביתך עוד עלינו חסלה. ותרצה לך שככה לשבתן על התהילה חזק ברוך. פותח את ידיך תורה בידי תתקדש שמר רבה אלמדתי ברכה רוטה והמליך מלכותה ועצמת פורקנה ואקרא נשיכה וחי יכולנו תלוך וחי בחודת ישראל בעגלה ובזמן קריב באמרו אמן יש מאהבה ברח וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמת וקדשה ברכו ועלה מכל וחטא ועלתה מכל וחטא ושירתה ותשבחה ותן ונחמן בעלמרי אמרו אמן תקבל צורתן צלון ומסון לכל בית ישראל קודם עוון בשנה ואמרו אמן יש נאמר רבה מן שמע וחיים טובים עלינו ועל כל עמו ישראל אמרו אמן עושה שלום אמרו אמר חמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל אמרו אמן מי שיחפש את הסיפור זה לתורה, מי יכול לקחת את זה? טוב, חלק. לא משנה. יאללה, נוצא לנו לארץ. הנה שלנו לארץ. מדי נבלי בכבודך, עמלי וילדודך. על כן אדבר בך נכבדו ושמחה אכבד בשירי ידידה. אספתי ולא ראיתיך, דמך חנך ולא ידעתיך. ידיך וסוד עבדך, כמיתת על כבוד עודך. גדולתך, גבורתך, כינוי לתוקף פעולתך. זמרותך ולא כבישך, ויעזבוך לפי מעשיך. נורך ברוב חזיונות, הנך אחד בכל דמיונות. ויחד גורך, תקווה ובחרות, תשיער ראשך בשיבה ושחרות. זקנה ביום דין ובחרות ביום קרב, כאיש מלחמות ידיו לא רב. חבש חבל יוצא בראשו, הושיע אלוהים מנות וקודשו. רות ראשו נמלט כבוצותיו רסיסי היה. יתנער בי כי כבד בי לאורי ילילת ארץ לי. כתם תרפס דמות ראשו, וחק על מצח כבוד שם קודשו. וכן על חבות ותפארה, אהבת אלוהי תתרה. שוקר הנה בחורות כבוצותיו טלטלים של מאוד. צדק ותפארתו יעלנה על ראש שמחתו. סגולתו תהי בידו עטרת וצניף מלוכה צבי תפארת. עמוס ונשא מטרת תדם, והשעיית ובן תקדם. עלי ופרי עליו וקרוב אליי וקורי אליו. צח וידו
תפילין הראה לענף, תמונת אדוני לנגד עיניו. רוצה בהמון על מבאר, שתהילות בם להתפאר. האמת קורא מראש, לא בדור עמדו שחרוש. שיתרמו שירי נעליך ורינתי תקרב אליך. תהילתי תהי לראשך עטרת ותפילתי תיכון כתורן. תקרא תפרש בעיניך כאשר יושעת בניך. עלה לראש משביר מחולל ומוליד צדיק אביר. ולכתת עיני